בוא נגיד ערב טוב למי שנמצא פה איתנו. חבר הכנסת ולדימיר בליאק, שלום לך. שלום, ערב טוב. חבר הכנסת בליאק, התחלת, הנה המיקרופון שלך. ברשותך. התחלת את המושב הזה, אם יורשה לי, חבר הכנסת, אפשר לומר מהשורות האחוריות של יש עתיד, אולי די אנונימי, בין היתר בזכות הטוויטר והרשתות החברתיות, אתה הופך להיות דומיננטי יותר ויותר. מה, נכנסת לדמות? לא, אני חושב שאני פשוט עושה את העבודה שלי, הטילו עליי התפקיד מרכז הקואליציה בוועדת הכספים, בטח בתקופה של התקציב, זה תפקיד קריטי. אני חושב שבסופו של דבר אנחנו עובדים בוועדה בצורה מאוד עניינית, מקצועית, ויש לזה התוצאות. צריך לומר שמרבית הדיונים של ועדת הכספים שנמשכים שעות הם לא באמת זוכים לא נגיד לסיקור ובקושי לחשיפה, השעות ככה, אני לפעמים חוטא בלהיכנס לערוץ הכנסת. כן, צעקות ואין דרמות. בסופו של דבר אנחנו, אני חושב יותר מדי מספרים, אנשים מאבדים. גם יותר מדי מספרים, אבל ולדימיר לדעתי רואה חשבון בהשכלתו, נכון? נכון, אני רואה חשבון ומשפטן, אבל אפילו לא זה, אם אתה ניגש לנושא, כל נושא, ויש לנו הרבה נושאים מקצועיים ומורכבים, אנחנו גם משתפים את האופוזיציה ומגיעים להסכמות. אני חושב שיש לי איזה... האופוזיציה לא אוהבת את מה שאתם עושים. בדרך כלל לא, אבל בנושאים מסוימים אנחנו משתפים פעולה גם עם ינון אזולאי וגם עם הרב גפני. אני יכול לחבר כנסת לשאול מאיפה המבטא? מאיזה מדינה אתה במקור? אני... זה עכשיו נושא אקטואלי, חייבים לשאול. אני נולדתי במדינה שהשם שלה היה ברית המועצות, שרוסיה ואוקראינה היו בעצם בתוך מדינה אחת, בצד הרוסי שלה. בצד הרוסי? כן. ואיפה אתה נמצא היום בסכסוך בין אוקראינה לבין רוסיה? זה כואב לי. זה כואב לי, ואני זוכר שכשברית המועצות התפרקה, הייתי בן 18, ודיברו באופן תיאורטי על אפשרות עימות בין רוסיה ואוקראינה, וזה נשמע עזוי לחלוטין, ועצוב מאוד שהגענו למצב הזה. אז כעת בעצם כל הפחדים מתממשים. לגמרי, או ביתר סט. אני בכלל, אני לא מבין איך הגענו לרמה כזאת, ואני יכול להגיד לכם שלמרות כל הדיבורים, הוא היה עם הגב על הקיר, והמערב לא התחשב, אין שום צידוק ענייני, מוסרי, גיאופוליטי, היסטורי, לזוועה הזאת שמתרחשת עכשיו על אדמת אוקראינה. הזוועה הזאת שמתרחשת על אדמות אוקראינה, יש לה אבא, מה שנקרא. כן, אבל שוב, אנחנו כמדינת ישראל... לא, אני לא שומע אותך כל כך מאשים את פוטין. אבל אני לא מתעסק בזה. אני חושב שאנחנו כמדינת ישראל, כנבחרי ציבור, צריכים קודם כל לדאוג לביטחונם של אזרחים שלנו. ויש לנו אזרחים גם באוקראינה וגם ברוסיה. אגב, ברוסיה היום יש בין 45-65 אלף אזרחים ישראלים. ומחר אירופלוט, שזה חברת התעופה הגדולה ברוסיה, מפסיקה לטוס. מפסיקה לטוס. אני עוד לא יודע מה היו השלכות. אנחנו אישרנו כרגע לאלעל ערבויות שלנו, של מדינת ישראל, לטיסות. זה דבר שצריך לומר שקצת מעורר מרים גבה, הערבויות בעצם שמאפשרות לאלעל ולחברות ישראליות להמשיך להביא בעצם מטוסים ממוסקבה, מה שכל העולם החופשי דעצר אותו. נכון, אבל אין לנו את הפריבילגיה לעזוב את האזרחים שלנו ואת הקהילה היהודית שמונה בסביבות 600 אלף איש ברוסיה. אין לנו את הזכות לעמוד מנגד. מיכאל, אולי אנחנו בעצם קצת חוטאים עכשיו בזה שאנחנו מנהלים את השיחה עם חבר הכנסת ולדימיר בליאק, חבר כנסת, חבר פרלמנט ישראלי, והנה ברחנו אולי בעקבות המבטא למקומות... אני אגיד לך מה, למשל שמענו על השר אלקין, בסדר? השר אלקין א', יש לו קשר עם פוטין מטעם ידע השפה, שהוא שימש כמתורגמן כמה וכמה פעמים, אבל אני חושב שהדבר יותר מעניין, שיש לו אח באוקראינה. נדמה לי היה בחרקוף. בחרקוף, בדיוק, בחרקוף. תחת הפגזות. ולכן זה מאוד מעניין, בסופו של דבר, כשזה פוגש אותנו ברמה אישי, שפתאום אנחנו רואים את השר זאב אלקין, שנפגש עם פוטין ביום שבת האחרון, נמצא ברגל אחת כאן וברגל שנייה שם, אז אני חושב שהדבר הזה מאוד מעניין. אז אני חושב שכל אחד שנולד בברית המועצות, באיזשהו מקום הוא נמצא עם רגל אחת פה ועם רגל אחת שם. בדיוק. זה מאוד עצוב מה שקורה שם, עצוב וטרגי. ועכשיו יאיר לפיד נסע לפגוש את מזכיר המדינה האמריקני. עצם העובדה שאנחנו על מפת המגעים, אני חושב שזה תעודת כבוד גם לממשלת ישראל וגם לראש הממשלה וגם לשר החוץ בכלל. משרד החוץ עושה עבודה מדהימה בשבועיים האחרונים ובכלל. אני לא יודע, שוב, אני לא מעורה במגעים ואין כל כך הרבה מידע על תוכן השיחות, אבל שוב, כל דבר שאנחנו יכולים לעשות כדי להפסיק את המלחמה, להגיע להפסקת אש, להושיב את הצדדים
את שולחן המסע ומתן, אנחנו צריכים למצוא את האפשרות הזאת. בואו נחזור קצת לכנסת שלנו. מתקן אותי אם אני טועה, שניכם יכולים לתקן אותי. אתה ביחסית למרבית חברי הכנסת של יש עתיד, די הגעת לשלטון, נכון? יש פה אנשים שככה סחבו פה ב... לא טעמת את הטעמה של האופוזיציה. הייתי, קצת, מעט. הייתי מספר חודשים וגם אמרתי ליאיר לפיד שמאז שנכנסתי לכנסת בינואר... אתה בעצם הג'וקר. אני לא מפסיקים לנצח, כן. כמה זה קשה בעצם לשאול על ההבדל בין אופוזיציה לקואליציה? כמה זה מרגיש היכולת הזו לשבת? ואתה בעצם להיות עכשיו הווינר. קודם כל אני בעמדת ההשפעה, ואולי לא חשבתי שאגיע אי פעם לעמדה כזאת, וזה גם מבחינתי כבוד מאוד גדול וגם אחריות מאוד גדולה. אני מאוד מקווה שאנחנו עומדים בציפיות, העברנו תקציב שהוא תקציב מצוין, אנחנו דואגים לעצמאים, אנחנו עכשיו מסיימים מושב שבגדול הוא מושב מאוד מוצלח, כי עם כל הנפילות הקטנות, יש הרבה נפילות גדולות בכנסת. יש הרבה נפילות בעיקר. יש הרבה נפילות, אבל בסופו של דבר, במקרו אנחנו מצליחים להעביר את רוב ההחלטות, רוב מוחלט של החלטות שאנחנו רוצים להעביר, ומה שלא עבר עכשיו, הוא לא יעבור היום, הוא יעבור בעוד חודשיים, יש פה קואליציה, בסופו של דבר מתפקדת. מתפקדת עם כל המורכבויות שלה. האם מתוקף היותך, תפקידך בוועדת הכספים, גם מתייעצים איתך מתי להעביר את תקציב 23-24? אנחנו חושבים על זה. אני חושב ש... שוב, אני עדיין לא יודע אם הוא נהיה חד-שנתי או דו-שנתי, אבל אני מניח שלקראת מושב החורף אנחנו כבר נדבר על זה. זאת אומרת שלקראת מושב החורף הבא, בעוד כשנה. לא בעוד שנה, במושב החורף שיתחיל בעצם... במושב הסתיו כביכול. במושב הסתיו, כן. הבנתי. מיכל, אולי זה זמן טוב לשאול דווקא פגרה. מה מצב הפריימריז ביש עתיד? מה קורה? למה לא התמודדת בפריימריז? אתה חבר כנסת צעיר, נמרץ. למה לא התמודדת בפריימריז ביש עתיד? אולי היית יכול להיות יושב ראש המפלגה? קודם כל אין לי יומרות להיות יושב ראש המפלגה, אני חושב שיש לנו יושב ראש... להרבה מכם אין יומרות להיות יושב ראש המפלגה. מצוין. אנחנו התחלנו תהליך מסוים משלב ראשון. אנחנו גם, אני בטוח שנגיע גם למתמודדים מול... לא, ברגע שרצינות, עזבו רגע, תפקיד יושב הראש, אבל מה עם הפריימריז והרכבת המרכז? אני באמת ובתמים לא חושב ששיטת הפריימריז שנהוגה פה... במספר מפלגות בודדות, היא שיטה דמוקרטית. אני במקרה, כשהייתי עוד רואה חשבון, אז אני לוויתי מועמדים ומפלגות, וגם מועמדים בפריימרי של מפלגות מול מבקר המדינה. אז אני מכיר את זה. אני מכיר את כל הבעיות של השיטה הזאת ואיך זה עובד. אני לא רוצה להיות שם. כי יש עתיד, אני חושב שבמבחן תוצאה יש לנו רשימה מצוינת, אז השיטה שלנו עובדת, יש לנו חבר כנסת איכותיים שעובדים קשה, גם רואים את זה בנתונים אובייקטיביים. ושוב, אני אומר, הייתה לנו ועידה, יהיו עוד ועידות, אנחנו בתהליך של דמוקרטיזציה, ונגיע גם למקומות אחרים בהקשר הזה. את התשובה לשאלה שאני רוצה לשאול, אנחנו יודעים מראש מה היא תהיה, כי... בטח אתה כחבר כנסת ביש עתיד מאמין שהרוטציה תתקיים ויאיר לפיד יהיה ראש ממשלה. האם אתה אבל באמת רואה את נפתלי בנט שחלף כאן מאחורינו, כן? היום עולה על מטוסים לכל העולם. אתה רואה אותו, מה הוא צריך להיות? שר הפנים? אתה רואה אותו שר הפנים ויאיר לפיד? אני אגיד לכם משהו, אנחנו ביש עתיד... השאלות שלנו מצחיקות באווירת חודש אדר או ש... אני לא... תלוי את מי אתה שואל. אנחנו ביש עתיד אנשים שמקיימים הסכמים, אנחנו סומכים על השותפים שלנו, ואין לי שום סיבה לא לסמוך, לא על נפתלי בנט ולא על שותפים נוספים. מי החוליה החלשה? מי החוליה החלשה? אני אפילו לא רוצה לחשוב על זה, אני חושב שהרוטציה, אנחנו נגיע לרוטציה ויאיר לפיד יהיה ראש ממשלה, אין לי שום ספק. למרות שאנחנו כמובן בפוליטיקה והכל יכול לקרות, אבל באמת אני סומך על השותפים שלנו. טוב, אולי אז תתמודד על רשות יושב ראש יש עתיד. אני יודע. טוב, אולי זה רשות החליפית. היא לא התפנה. חבר הכנסת ולדימיר בליאק, תודה רבה שאתה משוחח איתנו. יש עתיד, מרכז הקואליציה בוועדת הכספים. תודה וחופש נעים עד כמה שיהיה פה. אנחנו נמשיך לעבוד בוועדת הכספים, נראה לי. תודה. תודה רבה. תודה.